שלום וברוכים הבאים לפרק ראשון של טירוף החיים. והיום בתוכנית אנחנו נעיף טילים של מים. אז בואו נצא החוצה ונראה איך עושים זאת. שלום לכם. ועכשיו נדגים את מה שיובל אמר. עידו העוזר שלי יעזור. עשינו חור בפקק. אני מכניס את הסיכה בתוך החור. עכשיו עידו יתחיל לנפל. אנחנו נעשה להגיע עד למאה לחץ. ברגע שעידו יגיע למאה לחץ הוא יצא. הבקבוק התחיל להתקשות, נכנס מלא אוויר. אנחנו נמצאים ב-80. כבר מתחיל להיות קשה לעידו. והנה התוצאה. אוקיי, עכשיו ננסה להגיע ל-120. ברגע שעידו יגיע ל-120 הוא יצעק. אם הוא לא יצליח, הכי קרוב. אנחנו ב... איך מגיעים למאה קדימה, עידו? טוב, ננסה, אין לנו כמעט מים, מוכנים? פייר! הבקבוק נוחת! תראו! הבקבוק נוחת! תראו, אתם עכשיו יכולים לראות, זה כל האוויר שיהיה בתוך הבקבוק לחוץ. תראו, אוויר לחוץ. אוקיי, עכשיו אני אומר לכם איך בעצם עושים את הטילים. אוקיי, אתם צריכים משאבה, סיכה לניפוח כדורים, בקבוק עם פקק ומים. אוקיי, אתם צריכים לקחת מסמר ולעשות חור במרכזו של הפקק, אוקיי? כדי שהסיכה תוכל להיכנס. אחר כך אתם ממלאים את הבקבוק בערך חצי מים זה לא משנה אתם סוגרים את הבקבוק עם הפקק מחברים את הסיכה מכניסים, חשוב מאוד, הופכים קודם ואז אתם מבקשים מחבר שלכם